창이가 좋아하는 랜덤 게임! 랜덤 게임! 게임 스타트! מה זה נותן לך? זה נותן לי שמחה. ביטחון, חוזק. החיים שלי. עוזר לי בשביל סיבה להתעורר בבוקר. זה נותן לי הרגשה שכל פעם אני יכולה יותר ויותר ויותר, ושיש לי מה להראות. חברות טובות, מאמנת שהיא גם תמיד תמיכה לעזור וכל מיני דברים כאלה. וגם שיעורים לחיים על להתמיד ולהשקיע. לעשות מה שאתה אוהב. יכול להיות שלפעמים לא בא כזה ללכת לאימון, אבל אחרי האימונים כאילו אנחנו מושמות. מרגישה מסופקת ומאוד כיף. מקום של שקט, לברוח אליו. זה להזיז את הגוף, לצאת קצת מהבית, להתנתק רגע מכל מה שקורה בחוץ, ליהנות מהתזוזה. ולעשות ספורט. וגם אם אתה מנצח אתה יכול לחגוג עם כולם.